נתחיל ב... יש פה שני אלמנטים שצריכים להתחבר אחד עם השני. אלמנט ראשון זה שכשמדברים על זוגיות ועל אהבה, אהבה אמיתית, אז יש לנו שיר השירים, ספר ששלמה המלך כתב. וכשמדברים על חסידים בשאלות של קשורות עם זוגיות וזה, אז על שיר השירים נכתב הכי הרבה בחסידות, יותר מכל מגילה אחרת, יותר ממגילת אסתר ומגילת איכה ומגילת רות ויותר מקהלת, יותר מהכל. שיר השירים, המשפיע שלי שהיה יהודי שבקי בחסידות בצורה מאוד, יצאת מן הכלל הרב אלימלך צביבל, אז הוא היה אומר ששיר השירים זה חצי חסידות. חצי חסידות מדברת על, על פסוקים משיר השירים. אז אני חושב שצריכים לשלב בין הדברים, בין שיר השירים לבין הפירושים של החסידות, ולנסות להוריד את זה גם לעולם של הזוגיות, ההרמוניה. אף על פי שאני לא אוהב את המילה זוגיות, שלי זה מילה גסה, וגם המילה הרמוניה זה מילה מודרנית, ולא צריכים לדבר על הביטויים האלה, אבל על ההסברים של החסידות בתוך הפסוקים אפשר להוציא מהם המון המון דברים, גם בקשר של בין האדם לחברו, גם בקשר שבין הורה לבנו, וגם בקשר בין איש לאשתו. זה גם, זה סוג מסוים של קשר. אז אני מתייחס עכשיו לפסוק, פרק א' פסוק ד', נזכירה דודך מיין מישרים אהבוך. אז רש"י, קודם כל פירוש פשוט, רש"י מביא, מה הפירוש של המילים, אנחנו נצמד למילים האלה כל השיעור, מה הפירוש המילים מישרים אהבוך? אומר רש"י, אהבה עזה, אהבת מישור בלי עקיבה, עקיבה בעין ובקוף. לשון פסוק, ישעיה פרק מ', והיה העקוב למישור, והרכסים לבקעה. עד כאן הציטוט שלי מרש"י. רש"י עוד ממשיך שם באריכות, אבל עד כאן. רש"י מטביע פה, מטבע לשון חדשה. יש אהבה שהיא נקראת אהבת מישור. זה מושג. אהבת מישור. אז בוא נראה בחסידות האם יש סוג כזה של אהבה שנקרא אהבת מישור. משרים אהבוך, אומר רש"י, פירושו אהבת מישור, ואנחנו מנסים ללמוד מה זה אהבת מישור. אז הצמח צדק, זכינו ונתפסו ממנו למעלה מ-40 כרכים של אור התורה, והכרכים מחולקים לפי פרשיות וגם לפי ספרי תנ"ך. אז בספר אור התורה של נביאים וכתובים, בחלק הראשון, עמוד רש חף זין, הוא מסביר מה זה אהבת מישור, איזה בחינה הזאת. אז הוא נותן שלוש פירושים, אנחנו נלך אחד אחרי השני. הפירוש הראשון, והוא כעניין בכל מאודיך בלי גבול. אהבת מישור של הדוד לרעיה שעליה מדבר שיר השירי, שהוא קורא לה שעל ידי ששותים יין, אזכיר הדודיך מיין, אז מגיעים לבחינת מישרים אהבוך, האהבה הזאתי, אהבת מישור, היא בחינת אהבה בכל מאודיך בלי גבול. בהמשך הוא מסביר מה זה אהבת מאודיך בלי גבול, איזה בחינה של אהבה הזאת. מה שכתוב בתניה בפרק ל"ב, אהבה בלי גבול יכולה להיות רק ואך ורק כאשר האדם בונה את הקשר שלו על משהו בלי גבול. אם האדם בונה את הקשר שלו על זה שהאדם שעומד מולו חכם, חוכמה היא מוגבלת. אם הוא בונה את הקשר שלו על זה שהאדם שעומד מולו יפה, גם היופי הוא מוגבל. אבל אם הוא בונה את הקשר שלו על הנשמה של השני, הנשמה היא לא מוגבלת. אז כשאנחנו מדברים פה אהבת מישור במשמעות של מישרים אהבוך, זה האהבה של הנשמה. ככה יוצא מתוך הדברים של המאמר של הצמח צדק בבעיה הזה. זאת אומרת, אפשר
ועכשיו לפי זה אנחנו נבין למה הפסוק אומר שלפני זה צריך לשתות יין. משום שמה עושה לך היין? למה חסידים יושבים, מתוועדים, שותים יין? מה יין, משקה, כאילו מה העניין? אתם רוצים לשחרר, תן לי לצאת מעצמי. מי זה העצמי הזה שאתה רוצה לצאת ממנו? מי זה? זה הגוף. תן לי להשתחרר מהגבלות הגוף. ואז אני אראה את הדברים באורח פנימי, נשמתי יותר. ואז אני אוכל, כמו שאומרים, לראות במבט יותר עמוק. שהאדם הזה שעומד מולי, יש לו מעלות, יש לו בחינות, שככה הגוף מפריע לי לראות אותם. מישרים האבוכה, במובן של העבודה שלנו ביום יום, זה שכתוצאה מזה שאני אוהב להגיד את התורה, אוהב את המצוות, אני מוכן לשים את עצמי בצד, כדי שהתורה תהיה כמו שצריך. דוגמה לדבר. הזמינו פעם את הרב שלמה זלמן אוירבך לחתונה. וכידוע, התפקיד הכי חשוב במרכאות בחתונה זה הרב ומסדר קידושים. אבל התפקיד הכי חשוב, בלי מרכאות, מבחינת ההלכה, זה העדים. הרב הגיע, הוא הוזמן לסדר קידושים, והוא רואה שהמחותנים, שהיו קרובי משפחה שלו, בחרו באדם מסוים שיהיה עד, והוא, לפי הדעה של הרב, או שהוא פסול לעדות, או שהוא ספק פסול לעדות. לא יודע על מה. ככה מספר הסיפור. אז הרב ניגש אליו, אמר לו, אדם חשוב כמוך, ראוי שיסדר קידושין. אז אותו אחד התחיל להצטעצע בענווה מזויפת. מי אני ומה אני? לא הניחו הרב, עד שקיבל על עצמו לסדר קידושין, אמר לו הרב, כדי שזה, אני אמלא את התפקיד שלך. אז הוא היה עם עד נוסף, והוא סידר קידושין. מי יענה לו? סדר קידושין יכול להיות רשע. הוא צריך לדעת משהו, לא? זה היה רשע. הוא כבר יעזור לי, הוא יעזור לו. זה היה נורא במחרת השתו במחרת. כן. ואני חושב, אני לא יודע אם אתם מודעים עד כמה יש אנשים שנעלבים מזה שלא כיבדו אותם מספיק, אם זה בברכות תחת החופה, אם זה בברית מילה, יש הרי כיבודים, כמה כיבודים. יש בר מצווה, אני לא, מה יש בבר מצווה, אבל בפדיון זה הכהן או התפקיד, אבל כאילו בבריתות ובחתונות, זה קר נרחב לאנשים שעלולים להיפגע. וצריך, ופה אתה ראית בן אדם, מה חשוב לו? הקדוש ברוך הוא חשוב לו. חשוב לו התורה של הקדוש ברוך הוא. חשוב לו שהקידושים יהיו כמו שצריך. אז הוא שם את הכבוד שלו בצד, מה שחשוב, חשוב. לענייננו, אותו דבר צריך להיות, אם אנחנו מדברים על מה שנקרא יחסים של קשר בין איש לאשתו, שזה צריך להיות מבחינת מישרים האבוכה, שמישרים האבוכה זה אהבה בכל מאודיך, שהבחינה של אהבה בכל מאודיך זה בחינה רוחנית כזאת שאני הולך לפי הנשמה ולא לפי הרצון של הגוף, כי אחרת אתה לא יכול להתחבר ולהתקשר באופן של אין סוף, מאודיך זה אין סוף. אז על דרך פה שהוא שם את עצמו בצד בשביל שרצון האין סוף יתקיים, לפעמים האדם צריך לשים את הרצון שלו בצד בשביל שהרצון האין סוף יתקיים. הקדוש ברוך הוא לא אוהב שאנשים רבים. אז בשביל שלא תהיה מריבה, אתה מוכן, בשביל השלום, בשביל גדול השלום, אתה מוכן לוותר? אז הוא אומר לך, לא על הפרינציפ. אז הקדוש ברוך הוא יצטרך להסתלק מהבית הזה. אז השאלה היא מי אתה אוהב יותר. אם אתה אוהב את הבכל מעודך של הקדוש ברוך הוא, אתה תוותר, תוותר. היה לנו איזשהו, איזו התוועדות, ושם סיפר יהודי, שהוא מכיר את הבן אדם שאיתו הסיפור היה. שהבן אדם רב עם אשתו כל הזמן, כמו חתול ועכבר. יומם ולילה לא ישבוטו. והוא הגיע לרבי ליחידות והתלונן, אמר שהוא רוצה להתגרש. הרבי אמר לו, אמר שבדרך כלל זה דבר שלא אומרים אותו,
רבי אמר לו, התיקון שבשבילו ירדה נשמתך לעולם, זה בשביל השלום בית. זה כל העבודה שלך. במילים גסות, כאילו, זה לא ממש ככה, אבל כאילו, השבת שלך זה לא עיקר התיקון שלך. התפילין שאתה מניח בבוקר זה לא עיקר התיקון שלך. שלום בית. והוא חזר הביתה, הוא סיפר את זה לרעייתו, והם החליטו שניהם לקחת את זה בכל העוצמה, והם השקיעו את כל ההשקעות שבעולם, היום עם סבא וסבתא, אנשים שהם סמל לאהבה שביניהם ולשלום בית שביניהם. אני חושב שהאמת היא שבין, תמיד ששאלו את הרבי בנוגע לגירושין, זה לא שלא היו גירושין בחב"ד, אבל אצל הרבי גירושין זה היה דבר חמור. מאוד. ומה הרבי בנה ברוב המכתבים, שהוא מכתבים וגם ביחידויות, שהוא דיבר שלא להתגרש, להשתדל לא להתגרש, הוא בנה על זה שהרי הם ברכו שבע ברכות. לא ייתכן שזה יהיה לבטלה. הרבה פעמים הוא חזר על זה, לא יכול להיות. אז האנשים אומרים, מי אמר? זה לא השידוך שלי. אם ברכו עליך, זה השידוך שלך. כאילו, מקרים קיצוניים, זה מסכת גיטין לא נעלמה ממנו. אבל הסדר, כאילו, הרגיל, זה לא הסדר הנורמלי, זה לא הנושא לדיון. אז אתה לא צריך לבוא ולחכות שהרבי ייקח אותך ליחידות ויגיד לך, תשמע, התיקון של הנשמה שלך בעולם זה שלום בית. זה כבר קרה, הוא כבר אמר לך את זה, כבר הוא פרסם את זה. זה אחת הסיבות שהוא כתב את האגרות קודש, זאת אומרת, הוא הסכים להדפיס אותם, כדי שאנשים יראו את הכיוון של המחשבה. זה משהו נורא נורא חשוב. העבודה של בכל מאודיך. עכשיו נעבור להמשך של המאמר. מה זה אהבה? אהבת מישור, מישרים מהאבוכה, לפי הפירוש המתקדם. גם, הוא ממשיך פשוט את מה שחזל בעצם דרשו עליו בכל מאודיך. גם, בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך. אם אני מחזיר את זה חזרה לאהבה שבתוך הבית, גם, בכל מידה ומידה שמודד לך. יש בן אדם שאומר, שמע, אני אוהב באשתי את האוכל שהיא מכינה. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה, אבל יש דברים שזה לא... אם אתה מדבר על אהבת מישרים, שזה האהבה ששותים יין קודם, ומגיעים אליה, יינה של תורה, מסתכלים על הדברים בעומק, מדובר פה באהבה כזאת שבכל מידה ומידה שמודד לך, בכל באוכל המלוח, ובקטע האחר המעצבן, בכל מידה ומידה שמודד לך, אתה צריך להבין שזה מה שהקדוש ברוך הוא נתן, וזה מה שצריך להיות, וזה ההשגחה הפרטית, וזה התיקון של הנשמה שלך, וזה מה שאתה צריך לקבל. וקיבלת את זה, כמו שאומרים, בדואר רשום מהקדוש ברוך הוא. אתה בשל, אתה מאמין. לא לנסות לשנות. סתם דוגמה, נגיד שהרב נתן דוגמה של מלוח. נגיד שהרב אוכל מלוח, אבל אתה תמיד יוצא למלוח. אז לא לנסות לשנות. או מלוח. עכשיו, תשמע, אנחנו, בוא ננסה לשנות. בסדר, אני מקבל את זה שאנחנו לא סטטים. אני בא לקיר ואני מתחיל לדחוף אותו. פעם, פעמיים, שלוש, ארבע, ו... אתה רואה, זה לא זז. אז אתה יורד מזה. אז אתה יורד מזה. אבל איך יורד מזה? אהבה בכל מאודיך, בכל מידה ומידה שמודד לך, שאתה אוהב את זה. עכשיו בוא אני אסביר לך מה אני מתכוון, כדי שזה יהיה מובן ככה, עם שתי רגליים על הקרקע. מספרים שחסידים, שהאדמו"ר הזקן הגיע אליו פעם אחד מהתלמידים שלו, אמר שלא עלינו ולא על אף יהודי, יש לו בת צנועה וחסודה ומושלמת והכל, יש לה בעיה קטנה שהיא אילמת. דרך אגב, זו סגולה לשלום בית. מה? אילמת. לקחת אילמת? יש תהיה בריא אתה. היא לאמת. אפשר לעשות אותה, אילמת. אבל אומרים, מי שהקדיח... אלוהינו מלך. טוב, שאלה, הוא צריך להגיד... שאלה חשובה. כן? הוא שואל את אדמו"ר הזקן, מה לעשות איתה מסכנה, אף אחד לא רוצה אותה? אמר לו אדמו"ר הזקן, אצלי בבית המדרש, יש אחד יושב שמה שמה, בפינה ההיא, תיגש אליו, תציע לו, אולי הוא רוצה, לא בשם שלי, בשם שלך, אולי הוא רוצה. האבא שלה היה עשיר גדול.
בא לבחור, דיבר איתו קצת בלימוד, ואחר כך אמר לו, תשמע, יש לי בת עם מידות טובות, זאת אומרת, היא עצמאית, היא מסתדרת הכל טוב, היא יכולה לנהל בית, כל הבעיה זה שהיא אילמת. אם אתה רוצה, תדע לך שאני מחסה את ה... עליי. עליי, וכל החיים שלך, וכל הנכדים, הכל עליי. אותו בחור היה באמת, כמו שאומרים, ירא שמיים, תמים, לשם שמיים, לא ראה בזה שום בעיה, הסכים להתחתן איתה. התחתן, והחותן שלו מילא אותו בכסף, ובאמת, בגדול, שררה ביניהם אהבה, לפחות... ונולדו כמה ילדים, והכל היה טוב. באיזשהו שלב, כשהוא התחיל לעשות עסקים, הוא היה צדיק כזה, רק בתוך הישיבה, בתוך הזה, אבל כשאתה מתחיל לעשות עסקים, אז הוא נפגש עם כל מיני, הוא ראה אנשים אחרות, הוא לא עשה דברים אסורים, אבל כמו שאומרים, נפתחו לו העיניים, והם פקחו שתי עיני שניהם, פקחו לו העיניים, הוא רואה שיש לו בבית צער הכל. התחיל להשוות וזה. והאמת היא שגם אחרי ההשוואות, אם הוא היה מסתכל, איך אומרים, זה לא סוף העולם, יש לו כבר ילדים, יש לו עם מי לדבר, זה לא שהוא לבד, אבל אולי הוא חיפש, אולי הוא חיפש עם מישהו לריב, לא יודע. אז הוא פשוט עזב את הבית בתהליך של גירושים. והיא מסכנה, היא חסרת אונים. אין מי לדבר. היא חסרת אונים, היא פנתה לאבא שלה, ואבא שלה פנה אליו, אמר, תראה, אנחנו לא העלמנו ממך שום דבר. אמרתי לך, זה הבן אדם, זה המצב, ואני פיתמתי אותך בכסף, וגם זה שאתה יצאת לעולם והכרת וזה, זה הכל זכות הכסף שלי. וגם זה שעכשיו אתה מתכוון לפתוח חיים, הוא הפך להיות מומחה במסחר, והוא בעצמו עשה כסף, זה הכל בזכות הזה, ועכשיו אתה בועט בי כמו כלום, אתה עזוב אותי, רד ממני, אל בבל לי את השכל, לא, לא רוצה לשמוע. אז מה עושה חסיד? הולך לרבא, אז הוא הולך לאדמור הזקן. האדמור הזקן קרא לו, לאותו בחור, אותו אברך, ואומר לו, הוא לא דיבר איתו הרבה, הוא רק עשה לו, נו, כאילו, כמו שאומרים היום לילד, נו, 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 עשה לו, נו, לא מתאים לי, לא מתאים לי. אז אדמור זקן עשה לו, נו, יותר מפחיד, נו. אז הוא היה קצת, מה שנקרא, עשיר יענה הזאת. הוא אמר לאדמור זקן, סליחה, הרבי היה רוצה להיות עם אישה אילמת? תעזור. איך אומרים? צבר. צריך לדקור. אדמור זקן לא ענה לו. הוא יצא מהחדר, אילם. לקח לו כמה. יוצא לשוק. היא לקחה איזה מימן בגידול קודם. עכשיו הוא צריך, עכשיו הוא עשה חשבון נפש. הוא הבין שהוא דיבר לו בדרך ארץ. הוא הבין שזה לא לעניין. הוא גם כן הבין שכל הרעיונות שלו זה רעיונות של יצר הרע. כתב על פתק שהוא מתחרט, והוא חוזר בתשובה, והוא נכנס לדמור הזקן. הראה לו את הפתק הזה, הוא לא יכול לדבר. דמור הזקן שאל אותו, האם אתה מתכוון לחזור הביתה, או שאתה רק מתכוון לקבל את הדיבור שלך חזרה? כאילו, אתה רק חוזר ממה שדיברת עליי, או שאתה מתכוון לחזור הביתה? אז אמר שהוא מתכוון לחזור הביתה בלי חוכמות. ואמר לו אדמור זקן, בסדר, תוך כמה ימים יחזור הדיבור שלך. זה לא קרה מיד, זה מעניין. זה בשלבים. צריך שיחווה קצת את ה... זה לא אותה שאתה אמיתי. עכשיו, כמה... זה הלך בשלבים, והמעניין היה שבתוך השלבים עצמו, זה התחיל לאט לאט, הוא התחיל כמו לאט לאט לדבר. כן. עד שהוא הגיע למצב שהוא כבר דיבר, אבל היה מדבר בגמגום. הגמגום הלך ופחת עד שהוא הגיע לאיזושהי רמה מסוימת שממנה הוא לא עזב. ואז הוא נכנס לאדמור הזקן עוד הפעם, הוא אמר שהכל בבית בסדר והכל בסדר, אבל הגמגום לא בסדר. אתם יודעים מה ענה לו אדמור הזקן? זה נורא חשוב לדעת את זה. הוא אמר לו ככה, שעון, כל זמן שהוא לא התקלקל, הוא עובד חלק. הוא נפל פעם אחת על הרצפה, התקלקל, כמה שתתקן אותו, לא יחזור עוד הפעם. לא כמו שהיה. ככה אמר לו.
אני יודע שאותות ומופתים רבותינו נשיאינו עשו גם באופן של שעונים שנפלו והתקלקלו. כנראה שהמסר היה פה על דרך מה שאמר דברי חיים. דברי חיים היה צולע מלידה. כתוצאה שהוא היה מתפלל בדבקות, הוא היה רוקע ברגל החולה, אז הוא היה הפך להיות עוד יותר צולע במשך החיים. עכשיו, כשהוא בתור בחור עוד היה צולע, חזק בגלל עבודת התפילה שלו. אז היו אומרים, אמרו לרבא שלו, רב נפתלי מרופשיץ אני חושב, אמרו לרבא שלו שיגיד לו לרקוע ברגל השנייה. כלומר, הוא לא מרגיש בתפילה איזה רגל הוא רוקע. איך אפשר להגיד לו דבר כזה? סתם שתבינו שאומרים לך אנשים שצדיקים של פעם, שהיו מתפללים בדבקות, מספרים על רבי צבי הירש משורס. רבי צבי הירש משורס, רבי צבי הירש מרימינוב. הוא היה משרת של רבי מנחם מנדל מרימינוב. הוא בא מהורים פשוטים, והוא הפך להיות משרת שלו. ואחרי הפטירה, אז מינו אותו להיות צדיק. עכשיו הוא, בתור משרת, היה עושה דברים שהחסידים אמרו, זה שחקן זה, זה בתחן. למשל, מתפלל בדבקות ולא מרגיש שום דבר. אז רצו פעם לנסות אותו. האם אתה באמת מתפלל בדבקות שאתה לא מרגיש שום דבר ליד העיניים? הוא היה מתפלל איפה התנור. ובשעה שהוא היה תנור, התנור לא היה עובד באותו זמן, היה שם את הידיים על התנור ובדבקות. הם הפעילו את התנור דקה לפני שהוא עמד 18 שלו היה ארוך, התנור התחיל להתחמם. הוא שם את הידיים, הוא נכווה והפנים שלו להטו, והוא לא זז מהמקום. תפילת 18 כרגיל, ראו בן אדם כל כולו דבק בקדוש ברוך הוא כשכל הפנים שלו נכוות, הידיים שלו נכוות. והוא ממשיך הלאה לשים את הידיים, הוא לא מרגיש. שאלה מה קרה להם. אז אני לא יודע, אבל רק איך אומרים, עשו לו ניסיון, זה צדיקים. איך אומרים, בעלי מדרגה בדבקות בהשם, באופן לא נתפס לגמרי. אז איפה אנחנו? אז דברי חיים, כשלא הלך לו בשידוכים, אז הוא אמר פעם לאחת המועמדות, שכנראה ברוח קודשו, היה לו רוח הקודש עוד בתור צעיר, בחור, הוא אמר לה שאני, לפני שהראתי לעולם, הראו לי מי תהיה הבת זוג שלי, ראיתי שהיא צולעת. אמרתי, אני לא רוצה אישה צולעת. אמרו לי, תיקח אתה, תצליח. אמר, לקחתי. את רוצה, אני יכול להחזיר. אם את רוצה, כן. אז בסוף התחתנה איתו. אבל זה הכל בדיחה. האמת היא שזה הכל אחד לשני. כל מידה הוא מידה שמודד לך. אם זה דבר כזה אשר שאתה לא יכול לשנות אותו, אז סימן שזה שלך. זאת אומרת, אתה היית צריך לספוג את זה, וזה שזה חוזר עליך, זה חוזר עליך בשילוב, בגללה. הרב, אז לא סתם בחורים אומרים, מה שאני זה מה שאני, רוצים לקבוע אותי, לא רוצים לקבוע אותי. לא חושבים להשתנות אותו יותר מדי. יש בחורים אומרים, מה שאני זה מה שאני. זה לפני החתונה. אבל אחרי החתונה אין דם מה שאני, מה שאני. אני תמיד אומר, מה ההבדל בין איש לאישה? איש זה איש, אישה איזה שיפוצניקי. אין איש, שיפוצניקי. אין אישה שנכנסת לחופה בלי תכנוני, מה היא הולכת לעשות עם בעלה? מה היא הולכת לשפץ פה? הרבה פעמים צריך להסביר להם שלא לעשות את זה, אבל הן באות עם ראש כזה, ראש של שיפוצניקיות. בסדר, ראיתי, היא רואה, יש טביעות עינה. אישה מכירה באורחים, הוא אורח. היא רואה אותו, היא מזהה אותו. ועוד, אני כבר אטפל בו, בהמשך. נעשה לו טיפול נמרץ. כאלה שמתחתנים עם אדריכלית, אז עוד יותר גרוע. עם הצוות פנים. דרך אגב, נשים חזקות בזה בתחום, מי שמכיר את התחום, של מעצבות פנים. אה? יש לנו עד פה נשים עם מעצבת. חיימדה. רעייתו היא מעצבת פנים? אדריכלית, היא לא מעצבת. לא בגלל שהן חושבות שהן מושלמות, אבל חושבות שכולם צריכים ללכת לפי הראש שלהם. כן? בסדר, אחת תהיה אחת בסדר. לא, לא כולה. באמת מאמינות שהראש שלהם ישר או שהן כאילו מבינות שהן פועלות כאילו... לא, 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 מאמינות שהראש שלהם ישר. לא, אני לא אשקר אותך. מה, מה? בכל מידה ומידה שמודד לך. ומודה לו במאוד, משנה שם. שמה הם מאמינות?
שהן צודקות, שזה היושר, שזה... אחר הראייה שלה. לא, זאת אומרת, גם אם תוכיח לה ב... היא בכלל לא עובדת לפי הוכחות. זהו, זה לא, כבר לא תעזור. בכל מידה ומידה, אני רוצה לספר סיפור על כל מידה ומידה. שליח של הרבי בצפת, הרב צייטלין, נפטר. כן, הרב שלום. הוא מספר שהוא היה שליח, הוא הגיע לארץ בתור בחור, ושנת תפשין למתת, מהם, אחר כך התחתנו והמשיכו את השליחות בתור אנשים נשואים. אז הוא מספר שבתור בחור, התפקיד שלו היה לשלוח לרבי דוח על מה שהם עושים. היו בצפת, רוצים דוח, כל דבר מה שעושים. באיזשהו שלב, היה פעילות חודש אדר, היה מלא בפעילות, וזה היה בנוסף, הם היו לומדים בישיבה, וכל הפעילות היה מחוץ לסדרים של הישיבה. אז חודש אדר, הוא ישב לכתוב את הדוח באזור של י' א' ניסן. הוא ריכז שבועיים של פעילות, 8 דפים כפולים, היה בטוח שלרבי יהיה הרבה נחת מזה. עכשיו המכתב, נכתב אומנם על ידו, אבל בעצם זה מכתב של, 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 כל, של, של הישיבה שנפתחה שם, הם פתחו ישיבה. ומי שחתם על המכתב, זה הייתה הנהלת הישיבה, הוא היה רק השליח למלות את השורות, זה הכל. כמו שזה היה לפני י' ניסן, אז הוא מאוד רצה לתת לרבי ברכה לכבוד המולדת שלו. אבל מכיוון שהוא היה חסיד, זה חסיד, ייתן לרבי ברכה כזה, זה לא יודע, זה היה נראה לו כזה, לא דרך ארץ כזה. הוא ראה שלפעמים זקני החסידים עושים, אומרים ברכות לרבי וזה, אבל שזה בחור צעיר לכתוב לרבי ברכה, זה לא הסתם. צד שני, הרגש שלו מאוד מאוד היה גדול, אז הוא החליט שהוא ייתן, ימלא את הדוח, וצריכים להגיע אותו כל מיני, אז הוא יגיע, ואחר כך יבקש שיתנו לו את זה חזרה, ובסוף, בסוף המכתב, הוא הוסיף שהוא מאחל לרבי, איך אומרים, ברכות לקראת היום הולדת, והוא חתם בסוף את השם של ההנהלה, כאילו, לא בשם של עצמו, ההנהלה. אחרי 3 שבועות הגיע מכתב חזרה, מכתב במעטפה עם 2 מכתבים. בדרך כלל, אצל הרבי זה היה הולך כל מכתב במעטפה בפני עצמו. פה הגיעה מעטפה אחת, לשם של הישיבה, עם 2 דפים. ולשני אנשים שונים, אחד לתלמידים השלוחים, ואחד מכתב שמופנה אליו. שני המכתבים היו זהים, ברכות לקראת חג הפסח. רק שבמכתב שלו למטה הוספה עוד שורה. הרבי אמר לו, יישר כוח על הברכות. זה במילה, היה שם עוד כמה מילים, אבל זה היה תוכן, יישר כוח על הברכות. אז אני חשבתי על זה, שטוב, עזוב רגע את הרוח הקודש, הוא יודע למי לשלוח את המכתב הזה, תגיד שהוא מזהה את הכתב שלו במכתבים קודמים, זה לא היה רחוק מן הדעת. למשל, העיתונאי שאול שיף, פעם שהכנס אצל הרבי ליחידות, והרבי לקח את המכתב שלו והסתכל, הוא אמר לו, אתה כתבת לי פעם. ואז הוא כזה, תפסתי אותו, הוא אומר. בראש הוא חושב, תפסתי אותו, את הרבי המעולל הזה. אני לא כתבתי לך אף פעם, אתה כתבת לי. ואז, עם הרבה הפלא, הרבי שלף מאיזה מגירה, מכתב שלא מובן למה הוא החזיק אותו אצלו כך הרבה שנים. זה מכתב לפני 10-15, אולי אפילו יותר שנה. שאול שיף הלך לבקר חולים אחרי מלחמת יום הכיפורים בבית רפואה, ואחד החולים ביקש ממנו, כיוון שהידיים שלו היו בגבס או במשהו, יעזור לו לכתוב מכתב לרב מלבביץ. אז הוא כתב למפקד ההוא מכתב, כתב ידו, אבל בשם של אותו מפקד. הוא לא הזכיר בכלל שהוא קשור. הוא לא הזכיר שזה שם. הוא אומר, אני את הכתב שלך כבר ראיתי פעם. זה לא נתפס. זה שהוא החזיק את זה ושלח לו את זה. זה לא מובן בכלל. כי בדרך כלל המכתבים לא נשארו במגירות. הם הלכו ל... הוא ידע שהוא יבוא אליו. כנראה, זה משהו לא נתפס. זה משהו לא הגיוני. ואז זה הדו שיח איתו. ככה היה. אז אני חושב, בחור, באמת, לכתוב לרבי ברכות, זה משהו יותר נשי מאשר משהו שמתאים לבחור ישיבה. נכון, אשר? כאילו, לכתוב לרבי ברכות, ועוד לזה אולי, נשים... זה ברכות שלי. כן, זה כזה, נשמע כזה, זה ככה נתפס, לא יודע אם זה נכון או לא, אבל זה ככה נתפס. ועוד לחתום את השם של ההנהלה על זה.
שיש פה... זה לא צודק, זה לא נכון גם כן. אני לא הבנתי את העוצמה של... למה לא נכון שפסידים היה את הרבה שלו? לא, זה בטח נכון, עזוב אותי. מה? לא, אני לא... איפה הפגם פה, איפה... לא אוכל פה את ה... לא, זה שאתה לא מבין את זה, זה בסדר, אני איתך. אני רק רוצה להסביר לך את העובדות. עובדה שככה נתפס אצל הבחורים, שזה לא משהו כזה לא מתאים. מה שכן לא מסתדר לי זה שאתה כותב ברכות ואתה חותם את השם של ההנהלה, שזה כבר חוסר יושר. אבל לכל זה הרבי לא התייחס בכלל. והוא מצא לנכון לתת לבן אדם את תשומת לב שלו. אתה כתבת, ברכת, אני... הוא הבין מאיזה מקום זה בא לו. קודם כל, מאיפה זה כן וזה, והוא יודע למי להפנות את זה, והוא מכבד את זה. איך אומרים? כמו שהוא. מי שרוצה לראות דוגמה מאוד, מאוד יפה לעניין הזה, אתם מכירים מסתם את התמונה, ואולי גם ראיתם את הוידאו, שהרבי הולך בידיים עם אגרטל גדול בידיים, ככה מחזיק אגרטל ככה והולך ככה. מכירים את התמונה הזאת? התמונה הזאת על רקע מה הייתה? אני חושב שזה היה לקראת י"א ניסן. הרבי היה מקבל כמה פעמים בשנה שנשות ובנות חב"ד היו יורדות לבית הכנסת למטה, והוא היה עולה למקום שלו, והיה אומר שיחה ויוצא. זה לא ט"ו בשבט היה? אולי זה ט"ו בשבט היה, אני כבר לא זוכר. יכול להיות שאני טועה, לא יודע, אבל זה לא היה פירות, זה היה איזשהו עץ כזה, זה היה משהו כזה. או לקרות יום נישואים, יום נישואים שלו, אני חושב שזה היה יום נישואים. זה היה ט"ו בשבט. ט"ו בשבט. אני חושב שזה היה את זה לפני כמה שבועות. אני לא זוכר. אז אני אומר, זה הסיפור. עכשיו, כשאתה מסתכל, זה משהו נורא נורא מוזר. הם שמו עציץ כ... אגיד לכם, כשאני ראיתי את הוידאו הזה, זה ככה נתפס אצלי. הם שמו עציץ כדי... זה היה מה אתה רוצה, נשים, יש להם עכשיו כינוס. אז הם עושים את הבית מדרש, אז הם צריכים עציץ. איך אישה יכולה לעשות כינוס בלי שיהיה איזה עציץ בצד? כדי שירגישו, אבל זה לא... כן, זה היה יותר... זה היה יותר בשביל ה... אני לא ראיתי את זה ככה, אני אגיד לך את האמת. והראיה שאני צודק, משום שבאיזשהו שלב הרבי יצא. אז הוא התחיל לאסוף את הסידור שלו, ואת זה שלו, ואת זה. ואז הוא יוצא, ופתאום הוא רואה את העציץ הזה. אז הוא שואל, כאילו, בשביל מי זה? אמרו בשביל זה. ואז הוא לקח את זה, והרים, ושכר את זה בעצמו, ולא רצה שהמזכירים יקחו את זה. ואתה ראית מחיאות כפיים שהיו שם באולם, אז רק הוכיחו שהם לא הם התרגשו מעצם עצומת לב הזה. זה בדיוק מה שהגמרא אומרת, אדם ש... קיבלה מתנה. זה כן, זה לא היה, אתה שואל אותי, זה לא היה מתוכנן בכלל. הם לא חשבו שהוא ייקח את הציץ הזה ויראה את זה כמתנה. לא, לא ראו את זה בכלל ככה. ככה אני הבנתי, אולי אני טועה, אבל ככה זה היה נראה שזה... בכל מידה ומידה שמודד לך. אם זה כאילו הצורה של היחס וזה, אתה מקבל את הבן אדם עם היחס שהוא נתן, הכל באותה מידה. זה דבר גדול וגם דבר קשה במקביל. אנחנו ממשיכים במאמר של הצמח צדק. אנחנו לומדים את המשמעות של אהבה שהיא אהבת מישור. פירוש שלישי, פירוש הראשון זה היה בחינה של בלי גבול. בחינה של בכל מעודיך, פירוש השני בכל מידה ומידה שמודד לך, זה בעצם המאמר חז"ל. פירוש השלישי מביא עצם הצדק דבר מעניין. והאדמור נשמתו עדן פירש, אני לא יודע מי זה אדמור נשמתו, כשהצם הצדק אומר אדמור נשמתו עדן, כנראה שהוא מדבר על חותנו, על הרבי האמצעי. והאדמור נשמתו עדן פירש, מישרים שגם הנפש הבהמית תתהפך באהבה להשם כמו הנפש האלוקית. וזהו עניין המישור. מישור שיש משהו חלק. אין פה שתי קולות, אין פה שתי דרכים, יש פה משהו אחד ישר. הכל שיהיה שווה. ללא פירוד. אוקיי, אז איך יוצרים את העניין הזה של היושר הזה? איך זה נוצר, איך זה נתפס. אז הוא מסביר שם בהמשך שזה נעשה על ידי זה שבשלב הראשון
הנפש האלוקית יורדת אל הנפש הבהמית. מה זה יורדת אליה? שהיא בכלל תבין את השפה שלה. שהיא בכלל תשמע אותה. כדי שהנפש הבהמית, האלוקית, תיתן הצעות לנפש הבהמית, והנפש הבהמית תקבל את ההצעות שלה, זה צריך... יש משל יפה שמביאים אותו בשם רבי נחמן מברסלב, על בן אדם שנעשה חולה נפש, והוא חשב שהוא תרנגול הודו. אז הוא ישב תחת השולחן ואכל עצמות והוריד את הבגדים, ואף אחד לא הצליח להוציא אותו מזה, עד שבא חכם אחד, וגם הוריד את הבגדים וגם הוריד את הנעליים, וישב לקח שם עצמות כמה ימים, ואז שואל אותו, מי אתה? החולה שואל את החכם, מי אתה? אומר לו, גם אני אינדיק, אינדיק באידי זה תרנגול הודו. וככה זה התחיל לדו שיח ביניהם, עד שהוא התרגל אליו, והוא האמין שהוא גם כן כמוהו, ושכל האנשים בחוץ הם משוגעים, רק אנחנו הנורמלים, האינדיקים. ויום אחד הוא לבש נעליים. אמר לו, מה אתה לובש נעליים? אמר לו, מה, אי אפשר להיות אינדיק עם נעליים? יום אחד הוא לבש חולצה. אמר לו, מה אתה לובש חולצה? אמר לו, מה, אי אפשר להיות אינדיק עם חולצה? וככה הוא הלביש אותו, העלה אותו מעל השולחן, עשה אותו בן אדם שאוכל עם צלחת וכפית, וכשר כל האדם, מה, אי אפשר להיות אינדיק? הוא עדיין חושב להיות אינדיק. כן, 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 כן. זה הכל עובר דרך, דרך הטרנספורמטור הזה, שהוא חושב שהוא אינדיק. כן, זה ה... חנוך הנער. אבל הנקודה הראשונית, זה שהוא ירד לתחת השולחן. כשאתה רוצה לשנות את הילד שלך, או שאתה רוצה לשנות את אשתך, או שאתה רוצה... משהו מפריע לך, אם אתה לא תרד לשם, ירוד ירדנו, עם כל הירידות, עם כל מה שזה כולל. אם אתה לא תרד לשם, אתה לא תוכל לעלות אף אחד משם. זהו, אתה סגור. אתה לא יכול ממרומי האולימפוס הגבוה שלך, תסתכל למטה, יאללה, יאללה, להתנרמל. זה לא עובד ככה. אתה צריך לרדת, וזה הנפש האלוקית והנפש הבהמית. הנפש האלוקית יש לה ירידה וירידה חזקה כדי להעלות את הנפש האלוקית, כדי להגיע למצב של מישור. המישור, אהבת מישור. אתה רוצה שבבית תהיה אהבת מישור? דע לך, אתה צריך לרדת. נחות דרגה, אתה צריך לרדת לאן שהוא כדי להעלות משם. אחרת זה בלתי אפשרי. עכשיו, כשאתה יורד, אתה יורד לשפה ולרמה של הבן אדם. אני רוצה להמחיש את זה. היה בחור אחד, אמריקאי, שם שלו היה צ'רלס, והוא היה מופרע, מעיד על עצמו. ילד מופרע, יש אמריקאי, יש ישראלי מופרע, זה דרגה אחת, זה יחסית עדין. אמריקאי מופרע זה משהו מיוחד. אז ההורים שלו לא ידעו מה לעשות איתו, זרקו אותו פה לארץ, אני מדבר איתכם לשנות ה-60. המאוחרות, שלחו אותו פה לישיבת קרם ביבנה. שם יהודי תמיד חכם גדול, ראש ישיבה, רבי חיים קרייצביר. לא, לא, קרייצביר זה. גימל משהו. משהו, גולדוויכט. הרב הזה, רבי חיים הזה, היה בידידות, היה קודם כל נוסע לארצות הברית, כמקובל בימים מהם, לאסוף כסף לישיבה, מדי פעם. וכשהוא היה נוסע, הוא גם היה נכנס לרבי, היה בידידות עם הרבי. הבחור הזה, הצ'רלס הזה, למד אצלו בישיבה שנה, ולא התאים לו, התעופף משם, והלך, חזר חזרה לאמריקה, וגם שם היה כזה עפיפון, אבל את הראש הישיבה שלו הוא חיבד, ותמיד כשהראש הישיבה מגיע לניו יורק, הוא היה הנהג שלו. בין השאר, כשהראש הישיבה נסע לרבי מלובביץ' ביחידות, אז הוא היה הנהג שלו. עכשיו, לבחור הצ'רלס הזה, אמא שלו לא הייתה חולה באותו זמן, וכשהוא ראה שהראש הישיבה בא לרב מלובב, הוא אמר, אולי אני אבקש ברכה גם, כן? אז כשהראש הישיבה יצא בשעה 3:30, והוא לא היה לו תור ליחידות, אז הוא ביקש מהרב שלו, אולי הרב יסדר לי שאני אוכל לבקש ברכה לאמא, אז הוא אמר, יש לי פה תלמיד. אז הרב אמר לו, בבקשה, בבקשה, תיכנס. הוא אמר, אני לא האמנתי שבן אדם בלי תור יכניס אותי ככה. הכניס אותי, יושיב אותי, יתייחס אליי יפה מאוד, באמצע הלילה. שאל אותי בדיוק מה המצב הרפואי שלה, באיזה בית רפואה היא, מי הם הרופאים, התברר שהכל הוא מכיר. הוא מכיר את הבית רפואה, מכיר את הרופאים, מכיר את הסוג של המחלה, שמע את הכל, ולמרבה הפלא, זה סיפורים שהחסידים לא תמיד מספרים אותם, הרבי התחיל להכין אותי ל... כן. בלי שום... כן. אתה צריך לדעת, ויש דברים, וזה קורה, ואין מה לעשות. התחיל להכין אותי.
הוא אומר, אני מאוד התפעלתי ממנו, מכיוון שאנחנו באותו שבוע היינו אצל אדמור אחר, ואותו אדמור אמר להחליף שם ולהגיד איזשהו פרקי תהילים, ושהיא תקום, ושיהיה בכל בסדר. ואני סיפרתי את זה לרבי. הוא לא התייחס לזה בכלל, לא להחלפת השם ולא לתהילים. הוא רק הכין אותו לזה מה שזה הולך לקרות. ולפני שיצאתי מהיחידות, הוא אמר לי, תעדכן אותי אם יש חדשות. אבל אני הייתי כזה צעיר פוחח כזה, צעיר חצוף. אמרתי לו, תגיד, מה, אתה באמת... או שרק בגלל הנימוס אתה אומר לי את זה. אז הוא אומר, לא, לא, אני לא הייתי אומר דבר אם אני לא ברצינות זה. אני באמת רוצה לדעת מה שלום אמא שלך. אני עמדתי איתו בקשר, שלחתי לו מכתבים, והיא נפטרה. ואחרי שהיא נפטרה, היה לבחור הזה משבר אמוני מאוד מאוד חזק. והוא הגיע, כבר אחרי שהוא נשוי עם יהודיה, הוא הגיע לרבי ליחידות. הוא אמר לרבי שאני, יש לי בעיה, אני אוהב את היהדות, אוהב את המצוות, אוהב את האווי היהודי, אני לא מאמין בכלום. אין לי, אני לא מאמין בהשם, אין לי אמונה. נזכרתי בסיפור הזה, כי השבוע נפגשתי עם בן אדם, חוזר בשאלה, כך הוא מגדיר את עצמו, דתי, מה שמזרוחניק, הפך להיות חוזר בשאלה, הוא מומחה למחשבים, איש חכם, ויש לו שאלות על הקדוש ברוך הוא ברמות, אבל הדבר המעניין שהוא אמר, זה שאחרי שהוא הגיע למסקנה שצריך לעזוב את הדת, אז הוא אומר, שנתיים הייתי בסבל גדול מאוד. זה לחיות בלי משמעות. היה לי קשה. ניסיתי קצת לדבר, ראיתי שהוא באמת נמצא באיזה מקום, שזה לא לשוחח איתו. בסוף הוא אמר לי משפט שמאוד תפס אותי. שאלתי אותו, אבל מה יקרה אם היהדות היא נכונה? הוא אומר, דרך אמא שלי אומרת לי את זה כל הזמן. הוא איש רציני. הוא דיבר על היהדות עם דמעות בעיניים. הוא אוהב את היהדות, אבל אני לא יכול להאמין במה שאין לו היגיון. אז הוא לא מאמין. יעני. יעני כולו הגיוני. אז אמרתי לו, ומה אתה עושה אם בסוף תבוא לפני האלוקים, ואלוקים ישאל אותך, למה עזבת אותי? אומר, יש לי תשובה לעניין. אני טוען שהוא ברא לי שכל כזה, וזה היה אולי נקודה נכונה, כמו שאני... נמשיך בסיפור, אולי זה היה נקודה נכונה בכל מה שזה. הקדוש ברוך הוא ברא לי שכל כזה מרובע, כזה הכל צריך להיות. מה שאומר הרמב"ן, אין תורתנו כתורת התשבורת. הוא מחכה שהתורה תהיה כמו איזה ספר הנדסה מעוקצה. התורה נתנה לבני אדם שהם לא מעוקצאים, אז אתה יכול... לראות שם כל מיני דברים הומניים ודברים שאתה לא יכול לקטלג אותם בתוך ריבועים מחשבתיים של מחשב. אני אגיד לקדוש ברוך הוא בראת לי כזה שכל, לא הייתה לי בחירה. זה היה המילה האחרונה לפני שנפרד. הבחור הזה אומר לרבי, אני לא מאמין בכלום, הצ'רלס הזה, אני לא מאמין בכלום. אז הרבי אומר לו, שבת, תפילין, כשרות, אתה שומר? לא, אני לא מאמין בכלום, מה שייך, אני לא מאמין. אז הרבי אמר לו דבר מאוד מעניין, אני מבקש ממך בקשה אחת, תעשה את זה בשבילי. קח דבר אחד ותעשה אותו בלי שאתה מבין. רק דבר אחד ותעשה אותו בלי שאתה מבין. הוא היה ביחד עם אשתו, הם שניהם קיבלו נרות שבת קודש. מה זה קיבלו? שגם הוא יהיה בבית באותו זמן שהיא מדליקה נרות, ושזה יהיה בזמן, ושהוא יעזור לה, ושהם לא יצאו לבילויים באותו זמן, אלא תמיד באותו זמן הם יהיו בבית. ומה סיום הסיפור? חבדניקים תמיד אוהבים סיום סיפור של אפי הנד. סיום הסיפור שעד היום הם מדליקים עדיין נרות. לא שבת, לא כשרות, אבל נרות הם מדליקים. ואני מאוד מאוד, דווקא הסיפור הזה הלהיב אותי. למה הלהיב אותי? כי זה שהרבי יכול לעשות מופתים, זה כולנו יודעים. אבל זה שהרבי יכול לדבר עם בן אדם כזה, ולבקש ממנו, אתה יודע מה, תעזוב את הכל בצד, תתן לי משהו אחד ותעמוד עליו. והוא אומר,
אם הוא היה מבקש יותר, אני אומר לכם חד משמעית, הייתי אומר לו כן, ולא הייתי עומד בזה והייתי מתפרק מהכל. הוא השאיר אותי מחובר בדבר אחד שאני יכול לעמוד בו. אבל לענייננו, זה ההכרה של הנפש האלוקית בנפש הבהמית. ההכרה שהנפש האלוקית תבין מה גודלה של הנפש הבהמית. הרבי, הנפש האלוקית, שתבין, ידע צדיק, נפש, בהמתו, שהוא יבין איפה הבן אדם הזה נמצא. לא יבוא אליו בטענות, לא יבוא אליו בטענות, לא ידרוש ממנו דרישות יותר ממה שהוא יכול. למה אנחנו, כל אדם שאנחנו פוגשים, הוא מועד להיות חבדניק. והוא צריך להיות ככה, והוא צריך להיות ככה. מי אמר? מי אמר? אולי לפי היכולות שלו, וזה לפי הנשמה שלו, לפי התיקון שלו, לפי מה שהוא יכול לעשות עכשיו, הוא לא יכול. כדי לעלות בן אדם, אתה צריך להכיל את הנפש הבעמית שלו ב-100%. ולענייננו, שאנחנו חוזרים לעולם הזוגי, זה מאוד מאוד משמעותי. אם אתה לא מכיל את הבן אדם שעומד לפניך ב-100%, עם המעלות שלו ועם החסרונות שלו, אתה לא תוכל להשוות אף פעם בין הנפשות, שזה יהיה משהו שלם. רצית להעיר משהו? אם מצווה מראות שבת, אדם שלא שומר שבת, אם אדם מתחבר חצי שבת, מה זאת אומרת? כל רגע ורגע שהוא נמנע מייסורי, ייסורי לב, זה און? כל מה שהוא עובד, שבזמן הזה הוא פשוט לא מחלל שבת. לא, לא, לא. בעצם ההחלטה מראש הוא... בטח, זה מצווה בפני עצמו. כן, מצווה, הוא לא שומר שבת בכלל. זה נכון ביחס להבדלה, זה לא נאמר, לא נאמר ביחס לנר שבת. אדם שלא שמר שבת לא עושה הבדלה. אבל מה זה קשור לנר שבת? נר שבת זה מצווה בפני עצמו, שחזל תקנו שבבית יהיה אוכל, סליחה, יהיה סעודת שבת, ובסעודת שבת ישבו ליד הנר, ויאכלו, ויהנו. זה הכל. זה הכל. ושלא יתקע בעץ ובאבן, מפני שלום בית. איי, הוא לא שומר שבת בעוד דברים, אז כשהוא לא שומר, זה לא בסדר. וכשהוא אוכל ליד השולחן, ליד הנר, הוא מקיים מצווה. שני דברים שונים. איך כתוב בגמרא? על שאול... הגמרא אומרת על... לא, מה פתאום? לא, לא. כתוב על שאול ועל בית הדמים. על שאול שלא נספד כהלכה, ועל בית הדמים, על שהרג את נוב, עיר הכהנים. באותו זמן הקדוש ברוך הוא כועס על שני הדברים. מה שהוא עשה... זה שני דינים, זה שתי מצוות. נכון, זה שתי מצוות שלו. פה זה אותה מצווה. מה פתאום? יהודי... אדם ייקח תפילים ונניח את שתי פרשיות מתוכן ולא את הארבע. לא, חס וחלילה. אדם שאכל סעודת שבת, קיים מצווה... אם הוא אכל חזיר לסעודת שבת, אני מבין שזה מצווה הבאה בעבירה. אבל אם הוא אכל סעודת שבת כשרה, כן? והוא, תוך כדי שהוא אכל סעודת שבת כשרה, הוא הסתכל טלוויזיה. מה, אני אגיד שהסעודת שבת שלו היא לא סעודת שבת? כשהנביא אומר, אז תתענג על השם אלוקיך, במצווה להנג את השבת, הוא לא ינג את השבת במאכל ובמשתה, מה שנפסק בגמרא ובשולחן ערוך, הוא לא עשה את זה, הוא עשה. ובאותו זמן הוא עשה גם משהו לא טוב. אבל מה זה נוגע? זה שני דברים. ודאי שזה ככה, כל חשבונות של מעלה הם מאוד מאוד מדוקדקים. מה שעשית טוב, מה שעשה לא טוב. יהודי שאכל חזיר, ותוך כדי שהוא אכל חזיר, הוא הניח תפילין. התפילין שלנו לא תפילין? זה הסיפורי סבתא שלו. אז על מה הוא מדליק נרות? לא, טוב, זה... עזיב, לא, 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 לא. לא, הרב יניב, זה לא, זה נכון, אם אתה תעשה עכשיו את המילים שלי כתורת התשבורת, אז זה נכון. אם תיקח את המילים שלו כתורת התשבורת, זה באמת נכון. אבל אדם שלא מאמין בכלום, אז באים ואומרים לו, אז אולי תדליק נרות שבת, אז הוא ימשיך להגיד שאין לו מה להדליק פה. אין פה שום צורך להדליק. אם הוא אמיתי עם עצמו, הוא כן מאמין, רק שיש לו בעיות רגשיות אחרות. זה ברור כבעיה
בקוטרה, זה ברור, הבעיה של אותו בן אדם ברורה, זה לא משנה מה הוא אומר, כן, זה עזוב, מבחינת הצדיק, לא מבחינתי, הבן אדם הזה מאמין, רק שיש לו קשיים אחרים, לא, אחרת לא יעמד לי גם נרות, ברור, זה אין ויכוח, כן? לא שופטים את זה לפי מה שהאדם אומר, לפי מה שקורה לו בלב, זה לא עניין. טוב, בוא נעבור להמשך. כל הדברים שהרב אומר פה, זה רק דרכים איך לא להסתכסך, אני לא רואה פה מה האהבה. משרים מהיפוך, איפה פה האהבה? מה מעורר האהבה? זה כל הדרכים, זה לא לוותר, לקבל את השני איכשהו. עכשיו אנחנו נגיד באמת דבר שאיך יוצר האהבה. אומר את צמח צדק, זה רק פסוק אחד. אומר הצמח צדק, יש לצמח צדק, עד עכשיו דיברנו על ספר אחד של הצמח צדק, עכשיו אני עובר לספר נוסף. הצמח צדק יש לו גם ביורי זוהר. ביורי זוהר, חלק הראשון של ביורי הזוהר לצמח צדק, עמוד שינחף א'. ההתחלה של הפסוק הייתה, זה לא ממש ההתחלה, אבל ההתחלה שקראנו היום, נזכיר הדודך מיין, מישרים האבוכה, אומר את צמח צדק, וזהו נזכירה לשון דחר. אתה רוצה להגיע לנזכירה דודך מיין, ושאז יצא מישרים האבוכה, מה אתה צריך לעשות? אתה צריך להיות בחינת דחר, בחינת זכר. ועל ידי זה יימשך שיהיה מישרים האבוכה. מהי בחינת דחר? זאת אומרת, אתה צריך להיות בן אדם שיוזם. אתה צריך להיות יוזם. מה זה דחר? דחר זה משפיע. אתה צריך להיות זה שמשפיע, ושאתה יוזם את ההשפעה. כשאתה משפיע, לא רק מושפע, לא רק נמשך, לא רק נגרר, אלא אתה עושה פעולה מסוימת, אז אתה יוצר את בלב של השני, שעליו אתה משפיע אהבה. בתוך העולם של החברים, זה בוודאי ככה, כדי ליצור אהבה, פתאום החבר'ה עושים לו איזה מסיבת יום הולדת הפתעה. הם לקחו יוזמה, כל לקיחת יוזמה היא בקבלה וחסידות, זה בחינת דחר, זה בחינת זכר. אני המוביל, והוא או היא המובלים. תמיד כשאתה יוזם, אתה יוצר הובלה ומישהו מובל. זה אהבה, זה ליצור מישרים האבוכה, כדי שתהיה אהבה. הקדוש ברוך הוא ברא את האיש במובן של משפיע, את האישה במובן של מקבל. בתוך חיי הנישואים זה יכול להיווצר מצב שזה לא בדיוק ככה, אלא האיש הוא בתנועה של מקבל, מקבל הוראות. לפעמים זה מקבל הוראות. הכל בטב, זה כבר בסוף. תזרוק את הפח, תלך, תכסה קניות, תקנה, תקשור. תבנה, זה, כל... אני לא יודעת כזה מוכשע. יש לו אפילו קודים איך שהוא סידר את זה. סידרת הכל בטח, הכל בזה. היא בסוף הוא, היא... הכל פיקס. הכל בטח. אז... תביא את הילד מהגן, אתה יודע. תו תקן. בכלל עם המוצר הזה, יצא הרע הזה, הווטסאפ הזה בכלל אתה כל היום מקבל את האהבה בכלל. יצר הרע הזה, לפעמים האדם הוא בבית בבחינת מקבל. ברגע שהוא בבחינת מקבל, לא בבחינת משפיע, אין אהבה אמיתית בבית. האהבה זה כאשר הוא משפיע. מה זה משפיע? מוביל, לא מחפש להרוויח משהו, מחפש ליזום, ליצור. לא, אבל יש גם דברים טובים בתר גם. פלט, תלך לשיעור. תלך לשיעור? אתה בסדר, אתה. שאלה גם. הכל בטח, טוב? אנחנו רואים גם כן ביחסים של בני אדם, אנחנו רואים שככל שהאדם יותר בבחינה של משפיע, אכפתי, מגלה אכפתיות, מגלה השפעה, מגלה התעניינות, וזה, למה לא היית עד עכשיו? למה זה, איפה, הוא לא הרגיש טוב, נרים לו טלפון. האדם הזה זה אדם אהוב, הוא יוזם איזשהו משהו בשביל האחרים. אדם אחד ש... בחיים של השני, אתה מלא, זה גם יכול להגיע לשם, לא?
כן, כל דבר יש לו שני צדדים, אבל שזה באיזון הנכון, שזה באיזון הנכון. אוכל זה דבר טוב או לא טוב, תלוי כמה אוכלים, תלוי מתי, תלוי מה, כל דבר באיזון המתאים. אחד פה, עשו פה, מדינת ישראל הצעירה רצתה לפתח את עצמה, חיפשה משקיעים. אז בהתחלת קום המדינה, המנהלים של חברת המכוניות פורד רצתה להשקיע פה מפעלים שאנחנו נרכיב את המנועים. כל המכונית פה. אבל הערבים שהם שמעו את זה, הם עמדו על הרגליים האחוריות, אמרו שהם יעשו חרם. כן, על פורד, ואז הם לא. בסוף הייתה איזה חברה מסוימת שהייתה מוכנה, כן, להרכיב את המכוניות, ובאמת בקום המדינה 28% מהייצוא של המדינה, מהרווחים, היה מהחברה הזאת. לפני... לא, זה היה, זה היה משהו. קייזר פרייזר. קייזר, קייזר, משהו, קייזר. קייזר, קייזר. זה היה... פייזר, זה היה הראשון. בקיצור, הם, לפני שהם חתמו את החוזה, הם באו לרבי. אז הרבי אמר להם, התחיל להסביר להם איך עובדת מכונית, אמר להם שהמכונית יש לה 30,000 מרכיבים, חלקים שונים. אבל לא... האלה שרצו לחתום, הישראלים. כן. אבל יש, בסך הכל, מתוך ה-30,000, זה לא 30,000 מקצועות שונים, אלא 3,000 מומחיות שונות. צריך להסביר שכיוון שבמדינת ישראל באו אנשים מכל מיני מקומות, וגם הניצולי שואה שבאו, הם בלי מקצוע, אז מאוד טוב להקים את המפעל בארץ, בגלל שהם... שילמדו שם צבאות ונפחות ונגרות וכאילו... הרבה מקצועות, ילמדו דרך המפעל הזה. כן, הם באו להתייעל. אז הם יצאו בהתפעלות, כאילו זה בן אדם יושב פה בברוקלין וכאילו מתחיל לחשוב איך במדינת ישראל יהיה לאנשים עבודה ואיך זה... זה רבי, כן, זה לפי הגדלות שלו. אבל אנחנו לפי הגדלות שלנו, לפי הקטנות שלנו, בקטן אנחנו צריכים גם כן... להתעניין עד כמה שאפשר, איך אומרים, בהשפעה לשני, ביוזמה. כשאתה לוקח יוזמה בידיים, אתה הופך להיות אהוב. אז יוזמה זה רק לעניין התעניינות שלי? לא, מה פתאום, זה בהרבה דברים, זה מחשבה, דיבור, מעשה. בכל, אני אקחתי רק דוגמה אחת, מתוך אין סוף אפשריות. אין סוף. אוקיי, עכשיו בנוגע לחינוך ישר. מבחינת הדחר הזה שעליה דיברנו עד עכשיו, יש אמרה שאומרת שחינוך זה לא עונש ועונש זה לא חינוך. עונש זה הוא עשה משהו ואני משפיע, אבל למה אני משפיע? אני משפיע לו מוסר, משפיע לו מכות, משפיע לו לא יודע מה. אבל למה אני משפיע לו? כי הוא עשה משהו. אז מי הדחר פה? הוא. הנאנש, הנאנש, הוא המושך את כל הרכבת. הסדר בחינוך הוא, אם אתה המחנך, אתה המוביל. אז לכן, עונש, אפילו אם הוא חשוב, במקרים מסוימים, הוא חובה אפילו, אבל אפילו אם הוא חשוב, הוא בטח לא ההובלה. ההובלה של המחנך לא יכולה אף פעם לבוא לידי ביטוי של עונש. בכלל, רק הסנהדרין קיבלו רשות להעניש כדי להעניש. למה? עשית ככה, על שעשית תקבל עונש כזה. אבל אצלנו העונש הוא רק בשביל שיפור מעשים. אצל סנהדרין העונש הוא עונש, אין שיפור מעשים. סקילה, שריפה, זה לא יהיה שיפור פה. העונס בגלל שמגיע לו עונש, אבל לאדם מן השורה אין סמכות להעניש מישהו על המעשה הרע שהוא עשה. מה הסמכות שלו? כן, הסמכות שלו זה להעניש כדי שהוא יתנהג טוב, לא על המעשה הרע. אני לא בא, אני לא כל נקמות, אני לא באתי לנקום על מה שעשית,
אני באתי רק שפעם הבאה לא תעשה, תלמד שזה לא טוב. זה כל המוטיב של העונש, ולא תמיד אנחנו יכולים לתת אותו, אם אנחנו רוצים להיות חר אמיתי, אם אתה רוצה להיות משפיע אמיתי. יש אנשים, גם מבוגרים יש כאלה, אבל אצל ילדים יש הרבה, שהם, אם אתה נתת להם עונש אפילו הכי קטן, אתה ריסקת אותם לגמרי. הוא בוכה, והוא לא מפסיק, והוא לא נרגע. למה? אדם שהוא נורא נורא רגשי, אז הוא מנפח מאוד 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 חזק את מה שאתה עשית. ואז, במקום שיצא שכר ממה שאתה עשית, שהוא ילמד שלאבא לא לעשות, הוא לא למד, הוא לומד שאתה לא צודק. אבל אתה כן צודק, אבל הוא לא רואה את הצדק שלך. אז מה הרווחת לה לאבא? אם המטרה הייתה, כמו סנהדרין, להניש אותו על מה שהוא עושה, אז הענשתי. אבל אם המטרה היא להעלות אותו על דרך המלך, הוא נורא רגישי, לא העלית אותו על דרך המלך. אז לא היית זכר. לא השפעת. לא פעלת איזשהו עניין ללאבא. אנשים כאלה, לכאורה העונש, אפשר, גם מבוגרים יש כאלה, לכאורה העונש אתה יכול לתת להם, זה רק עונש נורא, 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 שהם יכולים להבין שזה עונש. שהם לא ינפחו אותו. צריך הרבה להתייעץ איתם מה להשפיע ומה לתת כדי שהם יוכלו להכין. עכשיו, גם בן אדם שהוא לא כזה רגשי, אבל אם תטעה בעונש שלו אפילו פעם אחת, אבל באותה פעם בוודאי, אם תטעה ולא תיתן לפי המינון הנכון, אתה איבדת את הקשרים איתו. למה? עוד פעם. כי ניפחת יותר ממה שצריך, הוא את המסר של ההשפעה שלך כבר לא יוכל לקבל. כלל חשוב, כשכבר מאנישים, הדבר שמופיע כבר בתניה, באיגרת התשובה, צריכים להביא את האדם שנענש לידי זה שהוא יגיד מעצמו, לא שאתה תרביץ לו, זה שיגיד. שיגיד מעצמו מילים של חרטה על מה שהוא עשה. כל זמן שהאדם לא ביטא בפה, לא הוריד למילים את המעשה, אז זה לא... אבל אם זה חרטה שהוא כביכול, זה נהיה שגרה כזו. כאילו, חרטה, אתה יודע... תגיד לי, אנחנו לא חרטה שבשגרה? אבל ילד שהוא תופס את זה, עניין שהוא אומר סליחה, והוא מבחינתו כביכול סגר את העניין, אבל זה חוזר על זה. לא, לא אכפת לי שאתה... לא, לא אכפת לי שיהיה עונש. כדי שהוא ידע את המשמעות, אבל שהעונש לא יהיה יותר מדי, ושבנפסף לעונש הוא גם יבטא בפה את החרטה שלו. עכשיו, משהו נורא נורא חשוב. אני זוכר סיפור מילדותי, בזמן של החיידר, שהיו משחקים בחול, היום כבר ביטלו את הארגזי החול מהגינות, אבל היו משחקים, חלק בלתי נפרד היה לשחק בארגז חול. והילדים היו עושים כל מיני, מה שנקרא, ארמונות, חיברים, ככה קראו את זה אז, חפירות. והיה צלצול, אה? היום אין לאכול, אז אפילו נורים. אז היה הצלצול שכולם צריכים... אז היו ילדים כאלה שהם גילו לא כל כך מידות טובות, שכל פעם שנשמע הצלצול, הם הולכים והם הורסים לכולם את כל מה שהם בנו בארגז חול. כאילו, הוא הפך להיות, כמו שאומרים, הצדיק הרשע, כאילו. הצדיק הרשע, כאילו, שהוא צדיק, אני צריך להיכנס לכיתה, אבל אני ארוס לכם. היו כאלה שהיו רוצים לבוא להפסקה הבאה, להמשיך. לא, אני ארוס לכם הכל. הייתי עד לאיזשהו סיפור שאחד דחף, הוא ראה מישהו שבא להרוס לו, והאדם קשה לו לראות את מעשי ידיו טובים בים, אז הוא נתן לו דחיפה, אבל הוא עמד כנראה בחוסר איזון כל כך, אז הוא נפל מהדחיפה הזאת, והוא קיבל מכה בראש מאיזה אבן שעמדה שם, ונפתח לו קצת הראש. אז באו לילד הזה שדחף, המורה, המנהל, ההורים שצעקו עליו, הרביצו לו, הליבו אותו. אני הייתי ילד ממש קטן, הסתכלתי, זה היה נראה לי מוזר. היום שאני מבוגר, אני אומר, אתם יודעים כמה דחיפות יש פה בחצר בכל יום? מישהו עשה משהו? לא. אז מתי אתם מענישים? כשמישהו נפתח לו הראש כתוצאה מה... למה? לא מבין. אם דחיפה זה דבר שלילי, זה מבטא חוסר אהבת ישראל, זה מבטא אלימות ומגלה אלימות, אז לפני המכה זה גם כן נכון.
עכשיו, בלי קשר לזה, זה שההוא הולך לפרק לאחרים, זה כן מידות טובות? זה גם לא גילוי של מידות טובות. מישהו דיבר על זה פעם? אז חשבתי שזה נקרא דוגמה להאנשה לזה, שאתה בסך הכל נגרר אחרי משהו, נגרר אחרי אדם, אחרי מה יגידו, אבל לא החינוך עומד לך בראש. לא, לא זה המוטיב שאתה רוצה, כמו שאומרים, להעביר. טוב, יש עוד כמה דברים, אבל הזמן כבר עובר, אז אני רק אסיים במילה אחת. הפסוק הזה, מישרים האבוכה שדיברנו עליו היום, יש לו גם כן איזשהו, איזושהי עצה, איך למסור דברי תורה, שיעור, הרצאה, התוועדו, באופן כזה שזה יתקבל ללב האנשים. האדמו"ר הזקן מסביר באחד המאמרים שלו שמישרים האבוכה, מישרים זה שכשאתה מדבר דברים, תדאג, לפעמים האדם מדבר על כמה נקודות, על כמה נושאים. צריך לדאוג שיעבור מכבש על הכל, ויעשה את הכל כחטיבה אחת. אם אתה לא עושה את זה כחטיבה אחת, עניין, עוד עניין, עוד עניין, עוד עניין. אומרים את זה ביידיש, חסר, הצפר שבין דבר לדבר חסר לאנשים. האנשים קשה להם לעשות אותו לבד. קשה להם לבנות אותו לבד. אז אם אתה רוצה, מישרים, אם אתה מעביר את הדברים באופן שאתה אחר כך מחליק את הכל, שיהיה ישר, שיהיה מחובר, כאילו כמקשה אחת, האבוכה. אז האנשים יאהבו את מה שאתה אומר, יוכלו להתחבר לזה. ראיתי שהרב מבריסק, הרב ולבלה בריסקר, נכנס אליו איזה מגיד שיעור, ישיבה, ביקש ממנו הדרכה, איך להגיד שיעור טוב. אמר לו, בשיעור, אם רוצים שהוא יהיה טוב, מדברים רק על נושא אחד, הכי הרבה על שני נושאים. אז מה עושים בכל שאר השיעור? מחזקים את הנקודה שאותה אתה מבססים אותה, מחזקים אותה, מביאים לה דוגמאות נוספות, ועוד דוגמה, ועוד דוגמה, ועוד דוגמה, ואז נשאר משהו. חשבתי שזה דומה לסיפור החסידי על אותה אישה שהייתה מתפללת עם סידור גדול, סידור עם דח. שאלו אותה, שמה את צריכה סידור כזה גדול? אני אקנה לך סידור קטן. אז היא הייתה אומרת שפה המילים מתפסות באמצע, וכל השאר פירושים. את הפירושים אני לא צריכה. אז אם היא קרה קצת, קצת היא קרה, היא קרה, היא קרה, אבל תמיד הסידור יישאר, המילים יישארו. כשאתה מדבר על הרבה מאוד נושאים, אז האנשים לא יכולים להחזיק ראש. ואז, אז לא נשאר להם שום דבר. אתה מדבר נקודה אחת ומסתובב סביבה בחיזוק וזה, אז נשאר לאנשים משהו ביד. זה הכל מחובר, הכל דבר קשור עם דבר. ואז סוף כל סוף גם נעלם לי פרט פה או פרט שם. אני שמעתי מהרב אשכנזי שההתוועדויות של הרב בשנים הראשונות היו נקודות, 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 והן היו נורא קשות. במשך השנים הרב התחיל לדבר על עניין אחד והרבה הרבה הקיף אותו בפשט, ברמז, בדרוש, בסוד, אבל באותה נקודה, באותו עניין, ואז האנשים התחילו לתפוס. ככה זה המוח של האדם, קל לו יותר. אני לא יודע. אני יודע, אולי בהתחלה הוא רצה לתת לנו כמה שיותר. הוא ראה שאנחנו לא כלים לעניין, אז זה... אולי, אני לא יודע, זה יראה בשזחנה, אני לא יודע, כאילו, זה לא מבין בזה. אבל באיזשהו מקום, בקטן, מה שאנחנו יכולים ללמוד לעצמנו, תדאג. לא צריך הרבה, אבל צריך שזה יהיה, שהעמקה במחשבה יכול להחזיק ראש. עד כאן. עכשיו בחירות. עד כאן, עד כאן, עד כאן. ממשיכים.